מי זה? פאק, אימא לזה ליצן אבל. אימא לזה. זה בטח שם את זה ילד. בוא נלך. מה שלו ביד? מה שלו ביד? ליצנים שמבהילים אזרחים. העניין הזה הפך לתופעה בימים האחרונים בישראל. צעירים מתחפשים לליצנים, מסתתרים בחשיכה בדרך כלל ומפחידים את העוברים ושבים. אמש בבאר שבע, ליצן תקף ילדה בת 10 בגז מדמיע. עמדתי ליד הבית, הייתי בדרך הביתה, ואז כמה ילדים עם מסכה של ליצנים יצאו משהו מהכיס ספרי כזה והתחילו... הרגשתי פחד מתי שראיתי אותה. התופעה הזו שהחלה בארצות הברית בעקבות הסרט איט עשתה עלייה לא רצויה. בוא, אנחנו חבורה עכשיו! בוא! כך נשמעה השיחה שהגיעה למשטרת חולון. שם אחד שמסתובב עם סכין והוא מתחבא בכספים והוא פשוט מנסה להפחיד אנשים. מה הוא לבש? בגלל ליצן ופעם מטולטלת אדומה? רק מסכה, לא, רק מסכה. השוטר שבניידת מזהה את החשוד ומעכב אותו. שנייה, אני רואה פה זה מישהו עלו עם אופניים, עם מסכה. איך אנחנו ננסה לעצור אותו? הסכנות כאן כפולות, ובראש ובראשונה סכנה כנגד אותם אזרחים מבועלים, ומצד שני כנגד אותם מבצעים. רץ לעברך אדם עם סכין, עם כלי תקיפה, עם פטיש, אתה יכול לפרש כניסיון תקיפה אמיתי, ואותם ליצנים יכולים להיפגע. ובאמת תראו כמה זה מסוכן, אם חלילה הנהג היה סוטה ממסלולו ופוגע בליצן. בימים האחרונים המשטרה עקבה לחקירה מספר נערים, חלקם עוד לא בני 12, כך בבאר שבע, בקריית גת וגם בראשון לציון. המעצר בוצע בעקבות הסרטון הזה בו רואים את הנערים נערכים לתקיפה. כך סיפר לחדשות 2 אונליין נער מיישוב בשפלה שמתחפש לליצן. אני הליצן שמסתובב ברחובות ביבנה. אני עושה את זה בגלל שם שעמם, ואני לא בקטע של לרצוח אנשים, אני פשוט רואה בזה צחוק. וכיף, אני משום מפחיד את הילדים. התופעה היא לא כזאת מצחיק, לא מצחיקה כמו שהחבר'ה שעושים את זה חושבים שזה מצחיק. אם הדבר הזה יוכלו להשתמש לצערנו אחר כך גורמים אחרים, ואנחנו עכשיו שזה לצנים וזה יכול להיות גם כן מחבל או דוקר אחר. קבוצות הוואטסאפ של ההורים סוערות, וההודעה הזו שלא ברורה אמיתותה עוברת במהירות. שימרו על הילדים, לא לקחת סיכון, זה לא מצחיק. הם אמרו שהם הולכים להגיע לחדרה, לנתניה, לתל אביב וכך הלאה. נועה, ביתה של נטלי, לא הסכימה היום ללכת לחוג לבדה. היא אמרה לי, אמא, הוואטסאפ הכיתתי שלנו מלא על הליצנים האלה. בוא תראי, ברחוב הארזים מסתובבים ליצנים. יש פה תמונה עם ליצן שיש לו פטיש ביד. אני מזהה את הרחוב, וזה גם ממש קרוב לחוג שלי. אני לא הולכת לשם. בשירות הפסיכולוגי של משרד החינוך, מהרו להוציא הנחיות לבתי הספר. מאוד חשוב לעשות סדר ולא להוסיף דאגה וחרדה שהיא שלנו המבוגרים לחוויה של הילדים. ובהקשר זה צריך להגיד ששיח קבוע ומתמשך עם הילדים הוא מאוד חשוב. היום זה הליצנים, מחר זה יהיה נושא אחר. אז נכון, סיקור התופעה עלול להעצים אותה. אך מצד שני אנחנו מחויבים להטריע, מחויבים להזהיר גם את ההורים וגם את הילדים. כן, אני מקווה שאנחנו לא עושים משהו כדי להרחיב את התופעה הזאת. גלעד שלמור, אתה נמצא בחולון במקום שבו הוקבו לחקירה שניים מבני הנוער האלה. כן, נכון יונית, ובמשטרה אומרים שהם ינקטו ביד קשה כלפי התופעה הזאת, ומי שיתפס לבוש בבגדי ליצן יעוקב לחקירה. הבעיה היא שרבים ממי שנתפסים הם ילדים מתחת לגיל האחריות הפלילית, ולכן למשרד החינוך, לבתי הספר וכמובן להורים יש משקל גדול במיגור התופעה הזאת. הסיבה שבמשטרה רואים את הסיפור הזה בחומרה זה פוטנציאל הנזק. השוטרים מדברים על תרחישים כמו ילד שנבהל מליצן ולכן רץ לכביש בבהלה ונפגע על ידי רכב, או לחלופין מאפתח חמום מוח שנבהל מליצן שולף את נשקו ויורה. צריך להגיד שכל הילדים שעוקבו לחקירה סיפרו שהם רק ביקשו לבצע מעשה קונדס, אבל זה למעשה החשש הגדול, שמעשה הקונדס הזה יהפוך לאסון, יונית. כן, עניין די מיותר במדינה שגם ככה עצביה די חשופים. תודה, תודה רבה גלעד.